ינקלה שואל, איך אני מכין רוטב ברביקיו בסגנון ביתי? ינקלה, אתה צודק. אין מה להשוות בין כל הרוטבי ברביקיו הקנויים, אפילו אלה שמיובאים. רוטב ברביקיו הוא באמת פשוט להכנה. אתה לא מבין כמה זה מגוחך להשקיע הרבה כסף ברוטב קנוי, שהוא מלא בחומרים משמרים, משפרי טעם וצבע, ובעצם לא בריא. יש המון מתכונים לרטבים מעולים, שכוללים בעיקר עגבניות, חומץ, סוכר, דבש ואיזושהי תוספת מאושנת כלשהי. והם מתאימים לטיבול של עופות וסוגי בשר שונים. אולי בגלל שחייתי שנים בארצות הברית, אני הכי אוהבת את הרוטב של דרום ארצות הברית. רוטב בסגנון קנזס, בטעמים מאושנים יותר ועוקצניים יותר. הרוטב הזה כמובן שהוא מתאים לעופות, לצלעות, לבשר, הוא פשוט מעולה. בעיקרון זה גם חומץ, תפוחים, סוכר חום, קטשופ עם רסק עגבניות, בצל, שום והמון תבלינים. אני קצת אראה לך איך אני עושה את זה, עם פלפל חריף כמובן וחרדל. אז בואו אני אראה לך. בסיר קטן, אני קצת מטגנת בצל, אבל ממש לא יותר מדי, רק ככה שהוא מקבל איזושהי עזבה. עכשיו אני מתחילה להכניס את החומרים. קודם כל אני מכניסה קצת שומים שקצצתי. אחר כך יש את כל המתכון המסודר באתר. אחר כך אני מכניסה את הקטשופ. עכשיו אני אכניס את הרסק עגבניות שלנו, תוכו. אני מכניסה ג'ינג'ר בנדיבות, אני אוהבת. נותן עוקצניות מדהימה. את החומץ, תפוחים. ואת הסוכר. עכשיו בעצם אנחנו מבשלים בהתחלה על אש גבוהה את כל הרוטב. הנה, אנחנו מקבלים איזה משהו כזה. אוי, זה ריח נהדר, כבר בא לי על זה. ואני מתחילה להוסיף טיפונת חרדל ואת הפפריקה המאושנת, שהיא מוסיפה את כל הטעם, כף קדושה. מלח, פלפל שחור, וכמובן אפשר להכניס רוטב וושצ'סטר שזה נהדר, וכמובן פלפל שטה גרוס שמוסיף טעמים נפלאים. זהו, אני מורידה עכשיו את האש שלי לאש נמוכה, ואני נותנת לזה להתבשל בסיר בערך רבע שעה עד שהוא מסמיך. מדי פעם, כל איזה כמה דקות, אני אערבב אותו בהרבה אהבה. בואו, תסתכלו איזה יופי של הרוטב, זה יהיה משגע. ואני אחר כך אני תואמת ומאזנת את הטעמים. אני מוסיפה עוד חומץ, עוד סוכר, כי צריך שתהיה מתיקות וחריפות בו זמנית. כשהרוטב מתקרר, אני ממליצה לטחון אותו, כדי לקבל את הרוטב במרקם שממש דומה לדבר האמיתי. אם רוצים, אפשר להניח אותו על השולחן, ומי שרוצה, מוסיף למנה שלו. או שכמובן, משרים איתו את הנתחים לפני הצליעה שלהם. הברביקיו המסורתי הוא ההפך המוחלט של צליעה על האש. כי זה למעשה צליעה עדינה, מן דרך אישון הבשר בטמפרטורה של 80 עד 120 מעלות. גם הבשר צריך להיות כזה שמתאים לצליעה ארוכה ואיטית, כגון הסאדו. כל אחד יכול להכניס את הטעמים שלו לתוך רוטב הברביקיו. חלק יאהבו מתוק יותר, יוסיף יותר סוכר, חלק חמוץ חריף. מישהו אחד אפילו מוסיף חזרת, מיונז וממש חלופיניו מאוד מאוד חריפים. אבל כולם משרים את הנתחים יום לפני כדי ליצור טעמים עמוקים ולהתכונן לצליעה איטית יותר ומאושנת יותר. כמובן שאמרתי לכם, המתכון המדויק, אל תדאגו, הוא מופיע באתר שלנו, אבל בינתיים אני באמת מאחלת לך רוטב מעולה וארוחה משגעת. לטיפים ומתכונים מלאים, כנסו לעמוד הפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv בתיאבון.